שלום וברוכים הבאים לבינה של מתן וגיא. כן, אז התחלנו סדרה חדשה. כן, אני אספר לכם את הסיפור. שטופ! עשינו פרק של מבקרים. די. היה לנו קרב בנות קטן עכשיו. די. אפילו שזה קרב בנים, אבל שיהיה. די. תקראו את הקרטון, לא נוח לי ברגליים. קרטון, זה פשוט מפגר שעובר את זה. לא, כי תראו, אנחנו כאן על פוף, וכאן יש קרטון שכתוב עליו גיינינג גרום, פשוט כאן זה הפוך. ופשוט לגבי כתב נוראי. לא, זה פשוט קשה כי מילאתי, תראו. אני מילאתי כל אות ואות כאן. הנה, הכל ממולא וכאן כתוב ברור. הבנו. בקיצור, אנחנו שמים על זה. מה? הוא נראה לי עוד מעט לא יהיה כנראה. תמות אור, תמות. אז כן, אנחנו שמים את הרגליים על הקרטון הזה. שבעצם הוא ירקות מובחרים. ירקות מובחרים, כן. אוקיי. רק הפוך. שים כבר. אז כן, כאן זאת הפינה של מתן וגיא. אז באמת לא היה לנו סרטון הרבה זמן ואנחנו עושים פייסקיים ראשון. אני גיא ומתן. כן, יפה והמכוער. החכם והטיפש. שתוק כבר, שתוק. די עם המרפק, אתה כל חצי שנייה אתה תוקף עם מרפק. שתוק כבר. שילובים מגנטיים, אתה רואה את הקופסה הזאת, שילובים מגנטיים רעש. איפה? שילובים מגנטיים. שילובים מגנט טיים רעש. כן, אם אתם מכירים את ביג טיים רעש, זו להקה ממש טובה. אז בואו נספר לכם איך התחילה הסדרה הזאת. היינו באמצע סרטון של מבקרים ביקורות, שאולי קצת טוב. של מבקרים ביקורות. אוקיי, ואז אני דיברתי המון, ואז גיא אמר לי, אפשר לפתוח סדרה שקוראים לה הפינה של מתן וגיא, ואז אמרתי, נכון, נדמה לי, משהו כזה, ואז אמרנו, אז בוא ניצור את הסדרה כזאת, בלה, יופי, נגמר. הרעיון שלי. אתם רואים את הרגליים שלי? רגליים. שלי זאת השחורה עם הגרב. שלי זאת מה שמסתירה את גיא. שתוק. אז בוא, עכשיו אנחנו עושים במקום פייסקאם, לגקאם. כן, מה שתגיד. לגקאם, מה? פייס זה פנים וקאם אין לי מושג. רגל! ולג זה רגל, אז לגקאם. רגל! או פוטקאם. היא רוקדת! שימו אותה בקרטון ונגמור. טוב, אז אין לי מושג מה הסדרה הזאת, אבל נדמה לי שזה על פטפוטים. אז בואי נפטפט. רגע, גיא, את אוהב לפטפט? כן, לפטפט. לפטפט? איזה מגיע. טיל! שתוק! ירדתי לי לדחי. אני רואה כפול את הגיטרה. לא, זה מראה. זה מפגר. אמרתי, אני רואה את כפול את הגיטרה, ואז היא אומרת, זה מראה. אני גפתי את העין, ויש לי גם על זה בשבילך. על זה אין לי, אתה רואה? על זה אין לי. זוז, אני לא במצלמה, תן... פייס! כן! לא עליי, פויה. ואיפה הכדור? הנה הכדור! זה כדור של רובה. וואי. בקיצור, אנחנו סתם מדברים ובעצם די רבים. גיא, תסתכל על גיימינג רום, אתה רואה? לא! כן, גיא מאוד רגיש לדבר הקרטון הזה. זאת בעצם... כדור שחק. זאת בעצם סדרה שאנחנו סתם מפטפטים. למה אתה זורק לי כדור לביצים? מה אתה חושב שאתה רואה שאתה יכול בצבא לראות לי כדור לביצים? אני איתך שתוק כבר. אז עם כל הטיפ-טיפון הצופים שיש לנו, אפילו לא צופים שיש לנו, פשוט אלה שרואים את הסרטון, אין לנו צופים! שתוק! יש לנו 6 סרטונים מלפני חודש. אנחנו מתישהו לא נהיה מפורסמים. אנחנו אף פעם נהיה מפורסמים.
אבל תמיד רוב המפרסמים נולדים באוקטובר. כי ככה אני החלטתי. לא, בנובמבר. נובמבר. אוקטובר. מי נולד בנובמבר? אני, רועי כפרי. רועי כפרי זה מעצבן אותי. רועי כפרי. די, בנורה מכוערת הזאת. אתה יודע שאם אתה תופס אותה, אנחנו צריכים כל דבר שאנחנו רואים בחדר הזה להראות עם עצמנו. אין לי כוח להגיע לקיר רחוקה. בקיצור, אתה יודע, אם אנחנו לוקחים את הנורה הזאת, מותחים אותה ככה, זה קופץ, כי יש שם קפיץ כזה. אם אתם שמים לב, התאורה משתנה כל חצי שנייה, הנורה המפגרת הזאת מתגלגלה. אז אנחנו מסתרים עם באמצע הסרטון, תהיה לנו כמה תקלות קטנות, אבל אנחנו מקווים שלא. אוקיי, אז עם כל הטיפ-טיפ הצופים שיש לנו, בבקשה תכתבו בתגובות אם אתם רוצים את הסדרה הזאת או לא, וג'מבו סטאקס. מה? לא יודע. כן, אני אראה לכם מה זה ג'מבו סטאקס. לא, מה אתה עושה? כמו שספיד... אוי, רגע. כמו שספיד סטאקס שזה יעלה, יש גם ג'מבו סטאקס, אבל זה אנחנו שמים את המצלמה. יופי. לא, אתה היית יכול לעשות את זה כזה פשוט, תראה. היית יכול לעשות את זה ככה, רגע תחכה שיהיה זום. אתה יכול לעשות את זה ככה. היי, חברים, תראו פרסומת. לא, ג'מבו סטאקס. זוז. ג'מבו סטאקס. אפשר לבנות, אפשר לגלגל. מה זה לא לגלגל בכלל? איה. הכדור. רגע, אין זום. חכה שיהיה זום. אין זום, אתה קרוב מדי. פשוט, המצלמה הזאת יש לה זום מטורף, אז עכשיו זה בזום, זה בעצם ממש רחוק, המצלמה רחוקה, ממש. גיא. אמא. די, זוז. אוי, אופס, הקרטון קצת הפוך. לא, אתה לא נתן לי אפילו מקום. אוקיי, אז... תביא לי סמיכה וכרית ואני מסודר. על מה מפטפטים? אתה לא במצלמה. בוא נפטפט על הרוטב צ'ילי שלך. רוטב צ'ילי נחמד. כן, זה כמו שאין לך כנפיים רוטב צ'ילי. אז מה אני אומר? כמו שאמרתי לכם מקודם. אז אם יש כנפיים רוטב צ'ילי, אז מה יש לי מסטק עם תרכיז פטל? וואו, תראה, המצלמה רק עליי. מוזר. ועכשיו היא רק עליי. אאו. ברר. אני אהפוך להיות כמו פיצי, מלקק לך, מלקק אותך. אל תתייחסו למה שאותן אמר כאן. זה ששם, שלא רואים אותו אני לא אהפוך להיות אני בחיים לא אלקק מישהו אבל. אוקיי. גם אני לא מלקק אנשים. יש לי ולמתן חבר. חבר שפשוט... אני לא חבר, כן, כאילו. אנחנו לא... כן, לא הומואים. אנחנו לא גייז. אנחנו לא הומואים. אוקיי, אז יש לנו חבר שהוא פשוט מלקק אותך כל שנייה, הוא כמו כלב. וואי, עכשיו שהזכרנו את ההומואים, זה שלא משהו מלקק. זה כאילו... כן, מזכיר לי משהו. זה ככה. מתחבר לי. לא סתם, הוא מלקק כאילו, אני שם לידו את היד, הוא מלקק לי את היד. אתה יודע ששירי אחותך נשכת אותי? תגיד, אז מה אני אומר לו? תגיד, הוא כל שניה תוקע גרצים, אז אני אומר לו כבר לי... המצלמה, אתה כאן. כל הערב פיתה אני אומר לו, תתרחק ממני לפחות מטר, והוא מתחיל להצמד עליי בכוונה, וזה כל כך מעצבן. רגל. היא פרסומת רגליים! פייסלג! פייסלג. גיא, וגם לסדר עם הנורה שלך, היא מתחילה להפחיד אותי. פייסלג. מה זה פייסלג? כמו פייסקה. לא, אמרת פייסלג, לא לג פייסלג נשמע ככה. שלובים מגנטיים, ילדון. מגנטיים.
מונופול. גיא, תסתכל את הנורה שלך, היא משגעת לי את השכל. טוב, בוא נשאיר עכשיו כל מה שאנחנו רואים. בסגנון, תן לי שיר, תן לי את המנגינה של איזה שיר, ואני עושה לך... עכשיו תראה של בית המרש. תזכיר לי אותו, אני לא זוכרת. נה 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 נה. תן לי משהו שאני מכיר. Windows down. זה גם של בית המרש. די עם ביג טיים רעש. אבל אני אוהב אותם, הם טובים. אבל... אז אתה רוצה שעכשיו אני אחפור לך על בקסטר? לא לסרב בקסטר, מגעיל לך. היי בקסטר, אתה לא חייב לקרוא, אבל תדע שהשירים שלך יפים, הוא הכי אוהב אותך. אני סאב ועשיתי לך לייק לכל סרטון, אני באמת חושב שכל ראפר לידך טירון, קוראים לי בן ואני בן 9 מבאר שבע. טוב שהכרתי, אני בן 7, לשקר זה לא פשע, אני מנסה להצליח ביוטיוב בדיוק כמו כולם, להיות כמו דור וארז עם קהל חם, אבל זה לא אצלי בדם, וכל יום שאני קם אני מרגיש ששונאים אותי ולא רוצים אותי כאן. איך אתה ממציא? סטופ! בתוכנה אתה מקליט, כתבתי שיר אחרי המילים, אגב זה ברוסית היוטיוברים שנאים אותי כל היום, שאני נכנס לסטורי והם עוברים לאדם, אבל אתה גבר, תמות מתון, אתה תמיד חדוד. מה זה חדוד? כפי שאתם רואים, גיא יודע להמציא מילים. הוא יכול להיות משורר. אני? גיא, אתה תגיד לי, אתה במקרה גלגול, אתה אחד הגלגולים של איך קוראים לו, אליעזר בן יהודה? בקסטר. וואי, אני לא בטוח איך קוראים לו כבר לזה שהם מסתמנים. מכיתה ב' אני לומדת כבר, אין לי כוח לזכור את האיש הזה. אני לא זוכרת כלום ממנו. מי, אליעזר והגזר? לא אליעזר והגזר, מי שהמציא את ה... אליעזר והגזר זה שיר טוב. היי אליעזר, אתה לא חייב לקרוא, אבל תדע שהשירים שלך יפים, הוא היחיד את הסבא, כי הוא סבא, הוא זקן. עדיף שלא יראו כיור במצלמה. סתם. כיעור? אתה קורא לי כיעור? אני מסכים שהוא כיור שיכתוב בתגובות כן. אני כיעור? גיא, מצלמה לא מדברת. אתה לא קולט? אבל הצופים מדברים, אני יפה, לא? תתעלמו ממה שאמרתי כרגע, פשוט. משעמם. גיא משעמם לי. לעצמו. משעמם לי. גיא, בוא נעלה לה ליד גל. למה? תראה את המצלמה ואותך. אתה לא יודע להיות מול מצלמה. בוא נעלה לה. אתה ככה. היי, אנשים! כן, אתם רואים את היד שלי, אבל אני לא יודע את זה. היא מדברת. לה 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 לה. לה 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 לה. מה ילדון? רוצה לעלות לה ליד גג שם? אני ממש לא רוצה לעלות ליד הגג שם. למה? אני רוצה לדחוף אותך, אבל אתה יודע, בגבס, כדי שתיפול למטה. מה פתאום? זה מצחיק אם תיפול מהגג. שתוק. אני יד, דבר ליד. שמעת שקדיה בה? השקדיה פורחת. לסבא יש קרחת ורואים לו את התייחת. אוי, לא התחלתי להיות כזה יוד. די, עזוב לי את היד. תקשיב ילדון, אתה וכפיים זה לא טוב. לא טוב. תשמע אותי וכפיים. מושלם. מה זה הכפיים האלה? גיא, אתה זוכר מסך מגע? מסך מגע. אני ארוג אותך, גיא, אתה ממש במצלמה, נכון? לא, פשוט דבר ליד. אני פשוט מחכה אותך, אבל בעצם שבמקום תמות. היי, לא רואים. אבל בעצם במקום... הנה, זה יותר טוב. בעצם במקום שקרקי, שיראו אותי, לא, במקום שזה יהיה ככה, אז זה ככה, אוקיי? ככה. נמאס לי ממך. גיא, תתחיל לחבר את אלה. מה אתה עושה? אני הופך
לראות רמי פורטיס, לשבור גיטרות בהופעה. אל תשבור, אבל אתה יכול להראות אם בא לך. ויותר מרחוק כדי שיהיה נורמל. קבלו, זאת הגיטרה החשמלית שלי, לא, אני לא יודע לנגן בגיטרה. הוא סתם קנה אותה כי בא לו. איזה יפה היא, נכון? תראו, זה ממש... אני לא יודע לנגן, אבל זה תפעולה. רוצים לראות שאני זמר? רוצים לראות שאני יודע לנגן אחושר קקה? מה? את יש... טוב. אח, תלכת נילה. אח, יא בן שלי. אמא, תעזרו לי. בוא, מתן. בוא נראה. יו. נראה לי רודפת אחרת על הרוח. זה היה מפחיד. אני אערוך את הקטע עם סבא שלי, אבל הקטע זה ברי. סבא שלי יוצא סוגר את הדלת, ופתאום נסגר האור לי. אוקיי, יאללה. הוא מתחיל להפף, זה פשוט מפחיד. יואו, כן. בוא נקרא לאבא שלך שיסתכל על זה. לא, זה פשוט המתג, הוא לא היה... הוא היה כזה חצי-חצי. רגע, מה זאת אומרת חצי-חצי? ככה? כן, אתה רואה? יאללה, תשים את זה נורמלי, בבקשה, תודה רבה. כן, רגע, אז עכשיו זה לא אמור לקרות? לא. כל הקטע הזה אני אערוך. לא, אל תערוך, זה מצחיק. לא, אני אערוך ועכשיו נזיק לזה הכל. וואי, זה היה מפחיד. ולא, לא חיבינו את האור והדלקנו, זה היה ככה במנורה. כן, כי אם אתם ראיתם אותנו, והמתג הוא שם, ליד הדלת. אז כאן אנחנו הלהקה של The Super Chickens. כן, רגע, תראה את המיקרופון. מיקרופון, הוא גם שלי. יואו. לי יש טובים. לי יש טובים ואני יודעת לנגן בהם. לא רואים אותך, תראה, הגיטרה מסוף. קשר למיקרופון. Everybody dance now. זה שם חור. Everybody dance now. מה זה היה? Everybody dance now. שמעתי נחירות. טוב. ואם אתם שואלים, אני אצל גיא, ואני חבר שלו. טוב, תקשיבו, אבל יש לו. אנחנו פטפטנו מספיק. אז בואו נסיים. אנחנו באמת מפטפטים מלא. כן, אה? אוי ואבוי. אני לא יודעת אם שמעתם את זה, אבל רגע, מה אומר בפטפטים מלא? רגע, אתה אמרת כזה, אנחנו מפטפטים עליהם, אז פתאום סבא שלך אמר, מפטפטים מלא. בחוץ. טוב, אז חבריה. כן, אני זוכר שהוא אמר לי בוקר טוב לפני כמה זמן. עכשיו ערב. כן, ערב. וסבא שלי אמר להם, למתן. לא, גם לך הוא אמר. הוא אמר את זה לשנינו. הוא אמר לנו בוקר טוב. נדמה לי. וגם נדבק לי מסטיק לשרמון. טוב, די. טוב, רגע, אני רוצה לומר משהו. גיא פה נוסע לאיטליה ואני קיבלתי שבוע חופש ממנו, איזה כיף לי. כן, אני נוסע לאיטליה ואני אצלם לכם דברים, אל תדאגו. כן, אני אצלם לכם דברים מאיטליה. במיוחד אני אדאג שהוא יצלם את הכישלונות של הבסקי. במיוחד אני אצלם אתכם שאני בג'קוזי, לא ערום. אוי, גיא, עד שאמרת לא ערום, זה הטריד אותי קצת. אני אצלם אתכם. אתה תצלם אותם! מה את אומרת תצלם אותם? אני אצלם אותי בג'קוזי לא ערום. אני מקווה שהם
אני מקווה שהמצלמה שלך תיפול למים. אני מצטער שאני אומר את זה, אבל אתם תסבלו בחור הזה ישראל, ואני אהיה באיטליה בג'קוזי, תקנו. טוב, אז פטפטנו מספיק, אז נראה לי שיאללה ביי, לא? אז בוא נסיים בשיר אחרון. יאללה ביי!